טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. כן, תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בהר בחוקותיי תשפ"ג. אנחנו נמצאים פה עם מיכאל אנקרמן באולפן, תודה מיכאל, יש כוח גדול ומזל טוב, הבנו שמיכאל יתארס, וואה, מזל טוב שבניין הדעת בעזרת השם. אנחנו פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבר השליר צפת בתוכנית של אקטואליה יהודית. בוא נגיד לכולם, אנחנו מקליטים מראש כך שקצת קשה לדעת מראש מה בדיוק יהיה היום בלילה. לפחות אני לא נביא, אני יודע שאני יושב פה באולפן עם הרב שמואל, אבל אני לא נביא לדעת בדיוק מה יהיה היום בלילה. למה אתה לא נביא? זה כתוב בזוהר הקדוש. כתוב בזוהר הקדוש? שאני נביא? לא, כתוב בפסוקים שאתה תהיה נביא. שאני אהיה נביא. כן, כתוב, שפוך רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם. אבל גם אתה לא נביא, אתה בן נביא. אתה בן נביא. מה זה אומר שאני בן נביא? הפסוק מפורש אומר, כן? אם אינם נביאים, בני נביאים הם. זאת אומרת, אתה יכול לקרוא מה שכתבו אבותיך. אז זה לא נבואה, זה לקרוא נבואות. כן. לא, יש... כמו ספר נבואה. כן, אם אתה קורא את הנבואות, אתה רואה מה כתוב, ואנחנו בדיוק עכשיו החלק בעומר, זאת אומרת, כתוב בזוהר הקדוש. ובכמה מקומות, שעכשיו בתקופה, מה שנקרא אלף השישי, שאנחנו נמצאים בו עכשיו, בני ישמעאל ילחמו בעם ישראל. וואה. כמה וכמה מלחמות, והמטרה שלהם תהיה ירושלים. זה רבי שמעון כותב לפני כמעט 2,000 שנה. ואתה אומר, וואלה, אתה נמצא פה היום, מה קרה? זה השבוע של רבי שמעון. השבוע של רבי שמעון, נכון? הוא אומר, ועל זה נאמר, יושב בשמיים משחק. השם ילעג למו. השם ילעג למו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אלא חצוף, מה אתה חושב שאתה תלחם בי ותנצח? מה עלה בדעתך? עכשיו, כתוב שם בזוהר שהוא ילחם ויקשל, וילחם, וכל פעם הוא ילחם ונכשל, וילחם ונכשל, והוא לא לומד לקח, האידיוט. זוהר מפורש, אחי, זוהר מפורש, אני אראה לך כתוב. זה המפורש, כתוב כמה מקומות. זה מסביר למה הם לא לומדים לקח. כי הם קראו את הזוהר. לא, כי כנראה שהקבלה יודעת... את עומק. את עומק ומה יקרה. אז הם מבינים את עומק השטות של ישמעאל. הרי זה מתחיל מישמעאל, נכון? ישמעאל הוא בבית של אברהם. גדלת בבית... אברהם מתייחס אליך כמו מלך. ואתה... במקום להכיר תודה, אתה נושך את היד שמאכילה אותך. את הגר שבחה, ומתייחסים לך בכבוד, הכי כבוד שבעולם. במקום זה, את בזה לסעה. את מזלזלת בה. כן. את לא מבינה. את לא מבינה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, למרות שאתה רחמן, אחסי הרחמים שבעולם, הפעם תקשיב לסעה אשתך. גרש את העמה ואת בנה. הם רוצים לרשת, מה זה ישמעאל מצחק? מצחק זה מנסה להיות יצחק, כן? מנסה להרוג את יצחק לרשת מקומו. זה מה שאומרים, לא אתם תבנו בית המקדש, אנחנו נלמד את כל העולם כולו מה זה דרך ארץ, מה זה מוסר, מה זה כבוד לאישה, מה זה צדק, מה זה צלם אלוקים שבאדם, אנחנו העולם הערבי ירד... מה זה להקיף טילים בילדים? כן, נראה לכם מה זה, איך מקיימים את לא תרצח. בואו לכפרים שלנו, נלמד אתכם איך מקיימים את לא תרצח כמו שצריך. בואו לכפרים שלנו, נראה לכם איך זה, ואהבת לך כמוך. בואו נראה לכם מה זה משפט צדק, מה זה יושר, מה זה אמת. בואו נראה לכם מה זה קדמה. בואו נראה לכם מה זה ניקיון. בואו נראה לכם. אני מנסה לחשוב במקום שבו הם יכולים. מה? להראות את כל הערכים האלה. יש להם דרך אחת. תלך לעזה, אין שם ניקיון. כבוד לנשים, הלוואי. מה זה הלוואי? אני יכול לספר לך סיפורים מעדויות. אני גם. אתה גם יכול לספר לי. כן, קיצור, אני לא רואה את הערכים האלה שם. איך הם אמורים ללמד? אבל זה מה שהם אומרים. בואו לנו, אנחנו נראה לכם, בואו למסגד אל-אקצה, ומשם יצא אור לעולם.
תראו איך אנחנו משחקים כדורגל במקום הקודש. איך אנחנו עושים את הצרכים שלנו בקודש הקודש. איך הם עושים את זה, הרב? מה הם יעשו? מה? מה האופציה השנייה? מה הם יעשו? כאילו, בוא נתקחה. בן אדם שיוצא מ... לא יודע מאיפה בעולם. בסדר? בארץ, בעולם, כדי להגיע לאלאקסה. מגיעים 80, 90 אלף איש כדי להתפלל ברמדאן. בסדר? אז אתה חייב להגיד, שמה, אם הוא יוצא, אם הפקלח שלו, עד שהוא מגיע לשם, עד שהוא חוזר הביתה, בסדר? עניין של כמה שעות. כנראה שיש לו איזשהו ערך למקום. ברור, יש לכל אדם צלם אלוקים. אבל הוא בא לשם, מה הוא שומע? את צברי, מוחמד צברי, מוחמד צברי, קראו לו. זה המסיד הראשי שם בהרמיים. לא התמחיתי בשמות שלם עדיין. ברור, השם שלו, אל תתמחה בזה. אבל כך שמו, אולי טעיתי בשם, בהגיה של השם שלו, לא משנה. איך הוא מעורר אותם לעשות תשובה? הוא מדבר מכלל את עם ישראל, מכלל את היהודים, מכלל... זה מה שהוא עושה כל הזמן. ככה הם מרוממים אותם, ככה הם מעדנים אותם. ככה הם... מעדנים? כן. ככה נעדין? כן. כן, זה סוג של... אדם רוצה להגיע לגן עדן, הוא חייב להיות עדין, נכון? אדם שהוא לא עדין לא יכול להיכנס לגן עדן. פשוט, נכון? זה גן עדן. גן לאנשים עדינים. וואה, מישהו שאל אותי אתמול אם הרי הפרס של מחבל הוא 72 בתולות, נכון? שינס אותם בגן עדן. מה, בדיוק. לא, אז מישהו שאל אותי אתמול, מסכנים אלה עלו ביחד עם אנשים שלהם למעלה, מה יעשו עכשיו? מטורפים. שמע, מטורפים, מדובר באנשים גסים. הרמב"ם כותב להם, גסים שבגסים. והם, זה מה שכתוב, אומר הזוהר, הם מתיימרים לבוא ולומר, אנחנו נהיה במקום יצחק. אנחנו נהיה במקום עם ישראל. ועל זה כדי שהוא אומר, יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו. אתם מטורפים? אז אתה שואל מה יהיה? מה זה משנה מה יהיה? אם יהיה הפסקת אש בעוד שעה או לא, בעוד שעתיים? הרי זה ימשיך. הם לא לומדים לקח. כמה תקטוש תאביל במחטש, לא תסור ממנו יבלתו. זה הסיפור שלנו פה. אז לפי מה שהרב אומר, לא צריך בכלל להילחם בהם. צריך פשוט לתת לנו לראות טילים וזהו. למה נחסים בהם אם הם לא ילמדו לקח? אני אגיד לך למה. אתה יודע מה מנצח אותם? מה מנצח אותם? כן. הקדוש ברוך הוא. נכון. ואיזה כלים הוא מנצח אותם? צהל. אז אני רוצה לחדש לך חידוש, רב אבי. נו. חידוש שאני ואתה ראינו בעיניים, שהוא יותר חזק מצהל. יש משהו יותר חזק מצהל בעולם. קדוש ברוך הוא. אחדות בעם ישראל. שמה? תושבי סדרות. אופה! זוכרת שמעת את הרב? אז אני אמרתי. אבל תשמע. נו, זה צוק איתן. בדיוק. הם מנצחים. אתה יודע, כל ילד בסדרות, ילד שמשחק ברחובות סדרות. אני שמעתי, קיבלתי כל מיני פידבקים מהצוותים של ה-OU בסדרות, שהרב עשה אתמול שיעור ענק לכל ילדי סדרות. על זה אני מדבר איתך. אני לא תכננתי את השיעור הזה. נו. עשו לי זום איתם. דו. ואני רואה ילדים בכל הזומים, אתה יודע, מסך כזה ענק, מלא ילדים. בתים, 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 בכל בית רואה ילדים. אמרתי, וואלה, זה הנשק הכי חזק, הילדים מצוחקים האלה. אתה רואה? ילדים משחקים ברחובותיה. לא אגים ל, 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 לכל הליצנים האלה המנובלים בעזה. אנחנו שנינו ראינו כמה בונים בסדרות, נכון? בעיניים שלנו. אני שאלתי אותם, מחירי הדירות יורדים או עולים בסדרות? מזנקים הרב. מזנקים הרב. כולם צוחקים לי בזום, כן? הרב, אתה נוסע שם יש בתי פאר. בטח. זה לא... עומדים ה... לא, זה לא אנשים שתקועים בסדרות כי אין להם לאיפה לעבור. ממש כך. וממש... ברכה, אתה רואה ששורה שם שכינה. בדיוק. אם הוא אנוכי... הקדוש הוא שורה שם. אמרתם, פעם החזית הייתה בקו הגבול, היום החזית זה סדרות. וכתוב, כי השם הולך, אני תלך בקרב מחניך. אז שם מתהלך אצלכם, יש לכם שכינה, יש לכם ברכה מטורפת בסדרות, כן? ועומדים אלה המושחתים מאז, הם מסתכלים על סדרות, והעיניים שלהם לצוער, אתם אומרים, תראה מה קורה פה. אנחנו יורים אליהם והם בונים, אנחנו שוברים את רוחם, הם צוחקים, ואנחנו נסים לרסק את האמונה שלהם, והם הופכים, פותחים עוד שתי ישיבות, ועוד אברכים, ואין מקום כבר בבית המדרש. ואז, אתה יודע, שהם רואים את הילדים האלה, נשבר את רוחם בקרבם, ועברו לפריז. או לרומא. אם רק היו נותנים להם יותר ויזות, היו עוזבים הרבה. 500 ביום. 500 ביום? כן. זה מספר הויזות שנותנים? כן. לא, לא, מי עוצר את הפריז? החמאס לא נותן להם לצאת.
הוא מפחד שיצאו יותר. אם יצאו יותר, הם יוצאים 2,000 ביום. ויותר. בטח. איזה חיים יש להם שם? גיהנום. אבל זה בדיוק הנקודה, שהם מסתכלים, והם רואים את היהודים, ממשיכים לעבוד בשדות שלהם, בכפר מימון, ובכל היישובים, באלומי, ובכל השדות שמסביב. הוא שואל, כאילו, לא משנה כמה מרגימות אנחנו שולחים עליהם, לא מסיקים לעבוד את האדמות שלהם? זה אדמות שנותנות את התנובה הכי טובה בעולם. זה מדהים. אין אדמה שנותנת יותר תנובה מהאדמות של ארץ ישראל בדרום. שזה הכי הזוי. הכי הזוי, בדיוק. הכי הזוי. והם רואים, אצלנו הכל קדחת, והכל מלאריה, והכל... ואותם חממות שהיו של גוש קטיף, הם לא מצליחים לגדל שום כלום. כי היהודים זה שמו שם... למרות שאני רואה מלפפונים בחנויות מעזה. כן. מישהו יכול להסביר לי את זה? א', למה קונים מהם? אסור לקנות מהם. אסור לקנות מהם. אותם אנשים שיורים עליך טילים, אתה קונה מהם מלפפונים? כן, אנשים רוצים להרוויח כסף, אז הם קונים מהם. אז אמרתי את המלפפונים עכשיו. בואו נדבר עכשיו על זה שהם... אתה שואל מה יהיה. המאזינים שלנו שואלים מה יהיה. אז חי וראי, תגידו, יחד איתי. יושב בשמיים, ישחק. השם ילעג למו. אדוני ילעג למו. אז ידבר אלמו באפו, ובחרונו יבעלמו. השם יכעס עליהם, כועס עליהם, כבר רואים. הם הולכים ודוחים, הרשעים האלה. הולכים ומתמעטים. ועם ישראל עולה וצומח, עולה ופורח. תודה רבה, אבי. אתה מכיר את הפרויקט החדש של ישראל, לייזור. שמעתי. נכנס לפעילות מבצעית. נכנס? כן. ראשון בעולם. אין בעולם, זאת אומרת, לא רוסיה, לא ארצות הברית, לא רוסיה, לא סין, לא קנדה. לא שום מדינה בעולם, לא אירופה, אף מדינה בעולם לא מצליחה לייצר את הגאונות הזאת של להשמיד טילים. בלונים ובלונים ועפיפונים ומלאטים ומזלטים ופצצה אטומית, מה שאתה רוצה, כל דבר שאתה רוצה. טק, קרן אור שנייה, חלקיק שנייה, בום, הלך. אתה יודע מה? טנקים. מה זה אומר? שכל הכיפת ברזל? לא, זה אומר שבמקום נשק שדה הקרב, הרי זה חלקיק שנייה כל דבר כזה, כן? אתה לא צריך, לא צריך יותר כת להפעיל אוגדה של טנקים. ילד שעומד עם לייזר. באים אליך 1,000 טנקים, אין בעיות. טק, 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 נגמר. מהפכה בשדה המערכה. עכשיו תבין, המרחק בין מה שישראל עושה, ובין מה שהערבים יודעים, זה כפשוטו שנות אור. אתה מבין? לאמריקאים ולרוסים אין את זה. לאף אחד אין את זה. אבל אצלנו זה כבר מבצעי רב? זה כבר עבד. זה עובד. זה נכנס ליחידות בזמן הקרוב, וזה כבר עובד. כבר ישב איתי מישהו ואמר לי, עובד. ברוך השם. אבל ראינו שזה. גם נו, קלה דוד התחיל כן, פעולה. כן, נכון? זה אומר שהשם אומר, אתם משחקים עם הבנים, עם הבנים שלי, אני אראה לכם, אני אתן לבנים שלי עוד חוכמה, ועוד פיקחות, ועוד עצה, ועוד הצלחה, וכל העולם כולו יחזר אחריהם עכשיו, כן? אם חזרו אחרינו בכיפת ברזל, היום כולם מחזרים, יחזרו פי מיליון עכשיו בטכנולוגיה הזאת, שאף אחד בעולם לא הצליח, גם האמריקאים ניסו. לא הצליחו. וזה קיים, וזה עובד. אז מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא רוצה שנצליח. ברור. פשוט. ברור, ברור. אבל אתה יודע מה היה השלב הבא אחרי הקרן לייזר? השלב הבא אחרי הקרן לייזר? כן. בית מקדש. אתה רץ תמיד קדימה עד הסוף. חכה, יש מרגות ביניים. אתה רץ עוד למעלה. למה לא לרוץ? אני בעד לרוץ, אבל אני רוצה שתדע כל הכל מה כתוב בפסוקים. המאזינים שאנחנו רוצים לדעת מה הולך להיות. מה יהיה? שאלת המיליון דולר, מה יהיה? אז הפסוק אומר על המשיח, ויקה ארץ בשבט פיו.
וברוח שפתיו ימית רשע. זהו, הקדוש ברוך הוא אומר ש... הפסוק מתחיל ככה, ושפט בין גויים והוכיח לימים רבים. אתה אומר בית מקדש, גם אחרי שיהיה בית מקדש, מה אתה חושב? מה יהיה אחרי שיהיה בית מקדש? מה יקרה? לא יהיה רשעים בעולם? יהיה. גם יהיו רשעים בעולם, יהיה כזה אור שהם... או, איך האור הזה עובד? דרך מה הוא מופיע? אז אומר הפסוק, ושפט בין גויים והוכיח לימים רבים, ומי שלא ישמע, ויקה ארץ בשבט פיו, וברוך שפתיו ימית רשע. זה הפסוק, ישעיהו שכידוע מדייק בכל דבריו, כל דבריו דברי אלוקים חיים. פשוט. מספר לך איך זה יעבוד. אז בדרך לבין ויקה ארץ בשבט פיו, יש לך, עוברים מפגז לקרן לייזר, אחר כך עוברים לדיבור. מדהים. הרב חגי לונדין איתנו? אכן, אכן, שלום, שלום, כבוד הרבנים. שלום הרב. אנחנו התלהבנו פה בשידור מהילדים של סדרות, אמרתי לרב אבי שאין יותר חזק, יש טייסים שטסים עם 4 טון פצצות בתחת הכנפיים שלהם, מתלהבים מהפצצות האלה. אני אמרתי לרב אבי, יש משהו יותר חזק מכל הכנפיים והפצצות שתחתם, זה הילדים של סדרות. כל עוטף עזה. כל עוטף עזה. שכילד בסדרות. בהחלט. יש בצדק ממה להתלהב מהם. בהחלט. כשילד בסדרות נולד, הולך ללמוד תורה, לומד, צוחק, נכון? ילדים משחקים ברחובותיה, ולועג לכל האיומים של המנובלים האלה מעבר לגבול. ואומרים, לא תשברו אותנו, אנחנו נבנה עוד שכונה, מחיר הדירות יעלה, ויהיו פה עוד כבישים, ועוד בית מדרש, ועוד אברכים, ולא יהיה כבר מקום בבית המדרש מרוב תלמידים, ברוך השם. נכון הרב חגי? אכן. זה בדיוק, בדיוק מה שקורה פה בסדרות, ובכל עוטף עזה, ובכלל בכל הדרום, מדרום תיפתח הטובה. זה פשוט דבר שרואים אותו משנה לשנה, ממבצע למבצע, אני כבר 11 שנים, נמצא בסדרות, ואני פשוט רואה את זה. ממבצע למבצע, העיר הולכת וגדלה. רק לסבר את האוזן, במבצע צוק איתן, היו בעיר 20,000 תושבים. כיום יש 35,000. זאת אומרת, כמעט העיר כמעט הכפילה את עצמה. שכונות נבנות פה בקצב, יש פקקים בכבישים, זה דבר שלא נתפס. בסדרות יש פקקים. מחירי הדירות ירדו או עלו? אחרות עלו, רק כל הזמן עולים, זה פה אנשים כבר לא יודעים מה לעשות עם זה, זה מתחיל להיות פה מחירים של אזור המרכז, וגם מבחינת חינוך ותורה, עשרות גנים, תלמודי תורה, וכמובן הישיבה, ישיבת ההסדר שאני מלמד בה. שתי ישיבות הסדר, לא? זה ישיבת ההסדר הגדולה ביותר בארץ, לדעתי, ויש גם עוד ישיבה נוספת, שגם מונה מאות תלמידים, ברוך השם, זה דבר נפלא, ואני חושב שזה יכול לתת איזה תמונה מיקרו לכל מדינת ישראל. זה הרי מה שקורה. הערבים המנובלים האלה, שהם חושבים שהטילים שלהם, הם יגרמו לחולשה, זה קורה בדיוק הפוך. זה רק הולך ומגביר את הנחישות, ואת הכוח, ואת האמונה, ואת התורה. זה פסוק, אני חושב. וכאשר יענו אותו... כן, יובה וכן יפוץ. אפולו מעלה, מנסי. כן. אני אומר, גם ברמה הנפשית, אני פשוט, ברור תמיד שיש את הלחץ ויש את המתח, לא מזלזלים חלילה בכל מצוקה. אבל בגדול, התושבים הם רגועים. זה רגועים. אני גם רואה את זה, לפחות בזווית שאני רואה את זה, זה גם משנה לשנה. אנשים לא מיואשים ולא שום דבר, זה בדיוק מה שמנסים להציג. הפוך, אנשים רגועים, יודעים בדיוק איך להתנהל, גם במצבים שמצבי חירום, יש כמובן גם מבחינת המערכות, הדברים משומנים ומאורגנים ומתוכנים ומסעים יש לרעו, יש פה אינסוף צוותי עזרה ומדע וסיוע לקשישים וכו'. ברוך השם, ברוך השם, אנחנו מתמודדים וברור לך כולנו לחלוטין שזה גם לא ההתמודדות האחרונה. ואני חושב שבימים באמת מהסוג הזה צריך לראות את הדברים בפרספקטיבה, וכמו שכבוד הרב אמר,
שרואים את הילדים של סדרות, יודעים שנצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. ואין להם שום סיכוי לערבים. אני כל הזמן צוחק שאני לא מצליח להבין מה עובר להם בראש, מה הם חושבים שיקרה, מה הם רואים אולם רק את הכל רק הולך וגדל, הולך וצומח, כמו כל מדינת ישראל. זה דבר שצריך לחקור מבחינה פסיכולוגית. לא, זה יותר, מה, אם בדיוק אתה אומר, אם אתה, הרב, אם אתה אומר שגדלנו מ-20 אלף ל-35 אלף בחמש שנים, זה הרבה יותר מה שאומר, הקצב מדינת ישראל. זה אומר שיש שם ברכה מיוחדת. זה כמו אדם שמרות. יש ברכה מיוחדת. כן, גם יהודה ושמרות, נכון, נכון, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ובצד שני, שמה, המציאות הולכת וקורסת. מי שמסתכל מה שקורה שם, זה פשוט ההפך. זה משהו מטורף. הכל שם הרוס, עוד לא בנו, לא תקנו, עוד לא שיפצו, אנשים שם חיים בשכר מינימום. אם יש להם איזשהו נס, אז מתירים להם לעבוד בישראל. הם לא יודעים לייצר את החשמל שם לבד. כלום, ממש. הם הולכים מדחי אל דחי. כל מי שיכול לברוח משם בורח. אתה יודע שהראשים שלהם, הראשים שלהם... אלה שבאדמה עכשיו? לא, לא אלה. הראשים האחרים. אלה שיהיו באדמה. אלה שיהיו באדמה. אלה שיהיו באדמה, בזאת השם. אז מי שיכול בורח משם, הילדים שלהם בורחים, אנשים שלהם... זה כמו שאשתו של ערפאת, איפה הייתה כל היום? פריז. פריז, מחליות, כן. אז גם אלה ששם, הם... היית צריך לבזבז את כל הכסף, הרב. נכון. לא קל. כל הכסף שהיה מיועד לעניים שם, שלא... מטורפים. זה אותו דבר. אותה צורת חיים. אותו דבר. אותו דבר. אז זה... על זה נאמר יושב, זה מה שאמרתי מקודם, לפני שעלית על השידור הרב חגי, אמרתי לרבה ויש זוהר, שאומר עליהם, יושב בשמיים משחק, השם אל אגלמו. ועל עם ישראל צריך לומר ברגעים האלה, את המשפט הברור. רק חזק ואמץ. אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. בכל אשר תלך. צריך לומר את זה כל הזמן. אני אומר את זה לעצמי, אני לא גר בסדרות, אני גר בצפון, אבל אתה יודע, גם אצלנו פעם היה דבר כזה. פעם. אתה זוכר רב אבי? כן. זוכר טוב. הרב נמצא בכל הארץ, דבר ראשון. זה לא... כן, אבל מקום המגורים הרשמי הוא צפת. אז זה שכתוב שם. אני חושב, כבוד הרב, שאנחנו באמת יצא לנו שלא במקרה את פרשת השבוע. פרשת השבוע בחוקותיי. נכון, אנחנו רואים את זה. אם בחוקותיי תלכו, צוותיי תשמעו ועשיתם אותה. אז גם נתתי גשמכם ביתם, נתה ארץ יבולה, ודפתם את אויביכם, ונפנו לפניכם לחרב. אנחנו רואים את הדברים האלה מתגשמים מול עינינו. במלוא, בצד השם עוד יהיה עוד יותר. אבל זה ממש כך, רדפו מכם 500 ומאה מכם רבבה ירדופו, נפלו איבכם לפניכם לחרב, פניתי אליכם, הפרתי אתכם, הרבתי אתכם, הקימותי את בריתי אתכם. ברוך השם, זה דברים שנפלאים שאנחנו זוכים לראות מול העיניים שלנו, ואני חושב שכבוד הרבנים יודעים, זה התכנים שהציבור הישראלי כולו צמא לשמוע, לא החולשות שמנסים פה לרפות ידיים, יש דוגמה פשוטה שאנחנו צריכים לחשוב עליה. לפני, באמת, לא הרבה זמן, לפני שבועיים, שלושה, גם ניסו להחליש ולהגיד שהציבור בישראל מפולג ואין פה סיכוי, והמדינה קורסת וכו'. והם מאיימים בסרבנות, והנה, רואים ברגע שיש את הצורך, כל עם ישראל כולו מתגייס, איש אחד, כלב אחד. כולם ערבים יש לרעו, אנחנו מקבלים פה בסדרות מאות הזמנות מכל הארץ, מקיבוצים, במקומות, בואו, תהיו איתם. חגי, אני רוצה שתדע שהרי בצוק איתן זכיתי להיות ביחד עם הרב שמואל ורבנים מהאויום ארצות הברית, שבת בישיבה בסדרות, שאני חושב שאני ודאי אומר כך, ואני חושב שהרב מסכים איתי, אחת השבתות הטובות ביותר בחיינו. בסדר? מרומם ברמה מטורפת. ובדיוק אתמול בלילה שדיברנו בעזר, בוא נראית לסדרות שבת. אבל... תעלה לסדרות. מה? תעלה לסדרות. תעלה לסדרות. לא, מירושלים? כן. טוב. גם גיאוגרפית, גם רוחנית, אנחנו... זה ירידה לסדרות, אבל זה עלייה בעוצמות של אנשים, רב. כן.
בהחלט. ואז שמענו ממך שברוך השם, יש הרבה אנשים שרוצים להגיע לסדרות כדי לחזק אתכם. בהחלט. איך האווירה שם? ברוך השם, אווירה. יש כמובן אנשים שנסו, כל אחד עם השיקולים שלו, לפעמים לנוח, לנפוש, וזה, יש פחות אנשים מאשר כרגיל, זה נכון. אבל, א', כל אלה שעזבו זה גם, זה, מה זה עזבו? הלכו, כמו שאמרנו, קצת לנוח ולהחליף כוח ושווים לבית, והבית הוא בסדרות. ואלה שפה, ברוך השם, שמחים, פעילים, תוססים, הישיבה למשל, לא רק שנשארו התלמידים, גם עשינו משמרות של 20, וכמו בישיבת וולושין, שלא יהיה רגע אחד בלי תורה בעיר. אז תלמידים יושבים בלילה ועושים משמרות. כן, לפי התורנות. עכשיו גם יש כמובן תלמידים שנמצאים בעזרה לצוותים בעיר וכו'. קיצור, אז זה פה במקרה הזה גם יש פעילות סביב השעון. וגם במקומות אחרים, יש לילדים, כל הזמן פעילות, הנה כבוד הרב אליהו, הוא יביר זום לילדים, יש כל הזמן בדרך המחשב, גם לא דרך המחשב, במתנסים וכולי. ברוך השם, האווירה היא אווירה טובה, ואני חושב שאולי מן הסתם כבוד הרבנים דיברו על זה לפני, המבצע הזה, אני חושב, מתייחד במשהו מאוד חיובי, שהפעם מדינת ישראל יזמה אותו. וזה כבר נותן כוח ועוצמה לכל מי שנמצא פה באזור. הרי אז שהיה באמת את הזה לפני שבוע וכולי, שהיה את הנפילות שלא היה תגובה, היה הפגנות ספונטניות בסדרות, אין להם את זה בשולה, מה אנשים, אתם עוד מפגינים שיהיה מבצע באז, הרי אנחנו אלה, אתם התושבים שתצטרכו להיכנס לממדים למקלטים. וזה בדיוק מה שהיה, אנשים אמרו, אנחנו מוכנים להיכנס למדים למקלטים. העיקר זה להגיב, העיקר זה ליזום. וברוך השם, זה מה שגם קרה, ואנחנו מקווים שהדברים האלה ימשיכו וילכו בכיוון הזה, בדיוק בכיוון הזה. זה נותן את האמונה ואת האווירה ואת החוסן. אנחנו יוזמים, אנחנו לא עכשיו מחכים ונתונים לחסדם של המנובלים האלה, האם הם יחליטו לראות או יחליטו לא לראות. שאתה שומע שמנסים להגיע להפסקת אש, מה אתה אומר? אני לא שר ביטחון ולא ראש ממשלה. אני לא מכיר את כל התמונה ואת כל האילוצים. מבחינה כאזרח במדינת ישראל וכרב וכאדם שמאמין בנצח ישראל, הפסקת האש הזאת צריכה לבוא מתוך עמדת כוח. תוך עמדת כוח, וברור שאנחנו בעמדת כוח, אבל ככל שיותר יכבידו את המעלומות על המקום הזה, אז פעם הבאה הם יחשבו פעם נוספת. עכשיו, לטווח ארוך, כולנו יודעים, זה הרי כולם פה מדברים, היציאה מאז ההתנתקות זה אחד הפשעים הלאומיים שהיו במדינת ישראל. ולצערנו, משלמים מחירים עד היום, ולצערנו גם צריך לשלם מחירים. הרי כולם יודעים, המשפט שהוא כבר הפך להיות סוג של קלישה. אין מנוס מלחזור, אומרים לו לכבוש, כניסה קרקעית, לא משנה מה. אין פה שאלה בכלל, ברור שזה יקרה. וככל שאנחנו מתמאמים יותר, לצערנו המחיר יהיה יותר כבד, אבל בעזרת השם, עם ישראל יתחזק ויצליח גם להגיע לשלב הזה. נקווה בצורה מיטבית כמה שיותר. אמן. רב שמואל, אני שואל את עצמי, דיברנו מקודם, איך יכול להיות שהם עוד פעם מנסים ועוד פעם נכשלים, ועוד פעם מנסים ועוד פעם נכשלים, ועוד פעם מנסים... וזה הם חיים. מה? אבל אתמול שלחו לי כמה סרטונים שהג'יהאד האיסלאמי מפרסם בעזה, שהם עושים פייק פוטושופ, של להראות כאילו מדינת ישראל נחרבת מהעתידים שלהם. כן. כאילו, שקיימים כידוע הם כבשו את תל אביב, זה בסדר. בדיוק. זה ממקורים את דרך אבותיהם, זה בסדר גם. ששת הימים אני זוכר. אני זוכר, הייתי ילד, זוכר את זה כמו היום. אני זוכר טוב איך ישבנו במקלט עם רדיו, ההורים שלי שומעים ערבית. נו. פתחו את הרדיו בערבית. נו. כל הרעם, בקהיר. מה זה, הגלי ישראל של קליר? כן, כן. להבדיל. בעברית. בעברית? בעברית. יש שידורים בעברית ושידורים בערבית. וואה. אז הם שומעים את שניהם. ו?
אז כל הרמה מספר איך כבשו את באר שבע, ואיך כבשו את אשדוד, ואיך הם מתקרבים לרמת גן. כן? ותרימו דגל לבן, ובערבית הם מספרים לאנשים שלהם, איך הם מנצחים, וזה, ו... ובעברית? גם וגם, זה לא יומד. יש יתרונות לחיות ככה, זה דרך טובה לחיות, אדם ממציא לעצמו עולם והוא שמח בזה, אולי צריך ללבוד מהם, שבן אדם נמצא בדמיונות שלו. אבל יש, אתה יודע, יש רווח מהדמיונות האלה. נו. הרי במלחמת ששת הימים, מלך מצרים, מלך ירדן, חוסיין, נו, הצטרף למערכה אחרי שהוא הבין שהמצרים כובשים את ישראל. כשהוא הבין את גודל ההצלחה של ג'מאל אבדול נאצר. שווה להצטרף. שווה להצטרף. כל אחד רוצה להשקיע במניה מוריכה. כן, אז אומר לו, מזכ"ל האום מתקשר לחוסיין, אמר להם, זה טעות, הם משקרים. ואז הוא מסתכל ברדאר, והוא רואה ברדאר שמטוסים יוצאים ממצרים ומגיעים לישראל. ואני רואה מטוסים, להקות מטוסים, יוצאים ממצרים, מתקיף את ישראל. הוא אומר לו, אידיוט, זה מטוסים ישראלים שחוזרים מהתקופה. אומר לו, לא, זה מטוסים מצרים. ואז חוסיין מלך ירדן, מצטרף למערכה, ובזכות זה אנחנו נהיה ביום ירושלים בשבוע הבא. יום ירושלים. בטח. ברוך השם שהאויבים שלנו זה הם. ברוך השם. כן. כן, בהרבה מאוד מובנים. רב, תספר לנו, מה הילדים שלך אומרים? מה אמרו לך בוקר ילדים? תספר לי. הילדים שלי לא נעים להגיד, אני כל פעם נבוך, מדבר הזה, הם די שמחים בכל הסיטואציה הזו. יש לי רק בנים, דבר שאני צריך כבר להבין, אז זה יוצר אווירה מסוימת. אבל יש לי, הבנים הקטנים נמצאים בבית, הגדולים נמצאים בישיבות בפנימיה, יש לי את בן לומד בישיבת הסתר במצפה רמון, אז שם שקט, אז הוא מתקשר אליי, אומר לי, אבא, אני חייב להגיע הביתה, אמרתי, מה להגיע, שב תלמד, אומר לי, לא, אני מפספס את כל האקשן, אומר, אני חייב לבוא וכולי, זה פחות או יותר, הילדים, כמובן הם... אני אומר שוב חלילה, אני לא, אני מבין שיש גם מצבים שחרדה וצריך לטפל בזה, זה לא חלילה, אנחנו לא מזלזלים בזה. הם לא בלונה פארק. מה זה? הם לא בלונה פארק. כן, אמרו, זו מציאות שהיא לא צריכה להיות ולא נורמלית וזה, אבל בגדול, שוב, אני אומר, בגדול, עם כל ההסתגעות שמעתי קודם, ברגע שיש חוסן משפחתי, חוסן יישובי וכולי, זה עושה פלאים לילדים מסתכל על דברים פרופורציות, והילדים יודעים, יש כמובן צריך להיזהר ולהיכנס לממד וכו', אבל גם מכירים את הפרספקטיבה, שאנחנו עברנו לסדרות לפני 11 שנים, שהגדולים שלי היו בני 5-6, אני זוכר בפעם הראשונה, שהיה את הצבע האדום, אז בדיוק הייתי איתם בישיבה, והיה הרב דוד פנדל, ראש ישיבה, היה יחד איתנו, בואו תראו מה עושים. רצנו לממד הקרוב, ואז הוא הראה להם את הקירות. אמר להם, אתם רואים? ברגע שנכנסים לתוך הממד, אין חשש, אין סכנה. ואז הוא מתחכו עד שאתם שומעים את הירות, ואז תצאו ותראו שלא קרה כלום. זוכר את המשפטים האלה, וזה משפטים שחלחלו בעניין. יש את המיגון, יש ברוך השם את הלחימה של צהל וכו', ואז גם כאשר באמת יש את החשש והסכנה, לוקחים את זה פרופורציה. אנחנו לא נמצאים כאן לא בחלילה בזמן השואה, ולא בזמן שאנחנו חשופים. אנחנו חזקים, יש את הדרך להתגונן, ויש את הדרך לעקות, וברגע שילדים קולטים את זה בשפת הגוף, באווירה וכו', אז גם הם מקבלים את הדברים בפרופורציה הנכונה. אני חייב לספר לך שאני, כשהייתי בסדרות, אז יחד עם אבי, ראיתי יירוט של כיפת ברזל, את טיל. זה לכאורה משהו צבאי, אבל עמדתי נדהם, פשוט עמדתי נדהם לראות את המחזה המדהים הזה. אני לרגע לא אשכח את זה. אני, זה בטח אתם רואים בזה כל דבר יום ביומו, אבל אני צפוני. בלילה זה כמו זיקוקים, זה משהו אתה רואה את הטיל הישראלי, רודף אחרי הטיל הרשע הזאתי, רודף אחריו בכוח ובעוצמה, ברעש, כן? במהירות כפולה מחופאית מהמהירות שלו, ונוגח בו ומפוצץ אותו, הופך אותו לאבק אפר ואפר,
אתה אומר, כן יעבדו כל אויביך השם. אמן. זה מדהים לראות את את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. בדיוק דיברנו לפני שעלית לשידור על הפרויקט החדש. על הלייזר. על הלייזר. שזה בכלל עולם אחר. עולם אחר, מי ש... קראתי אנשים שמבינים בצבאיות, אומרים שזה פשוט משנה את פני המערכה. זה עולם אחר. כל המערכה משתנה. כל הלוחמה טנקים, כל המטוסים, כל המזלטים. פעם חושב שהמלטים זה הדבר החדש. גמרנו, זה כבר הפך להיות ישן ומיושן. וזה ממש מתנה, שאנשים צריכים לרקוד ולהיות להשם את ברך. אמר לי מישהו, אולי צריך לשלוח פרחים לעזתים, שבזכותם אנחנו מפתחים את הפיתוחים. זה ברוך השם שזה האויבים שלנו, הם בדיוק במינון הנכון. הם מאתגרים ולא מסכנים יותר מדי. אז כנראה זה מה שאנחנו צריכים. כן. זה פשוט לא יאומן. אתה אומר, הפיתוח הזה זה פיתוח, הוא כל כך גאוני, סיפר לי פעם מישהו איך זה עובד, זה פשוט לא יאומן הדבר הזה, לא יאומן. וזה כל כך גאוני, וזה כל כך הופך את החיים יותר פשוטים, כשיש לך את הדבר הזה, גמרנו. כן, כמו שאמרת הרב, אין את זה לארצות הברית, אין את זה לרוסיה, אין את זה לגרמניה, לצרפת, לקנדה. ובטח לא לערבים, שלא יודעים אפילו לייצר כפלאפון. טלפון, אחת כביסה לא יודע מי יצא. אף חגי. כן, רבותיי. אנחנו... מה? אני אוסיף עוד דבר אחד, שעכשיו כשהרבנים דיברו, אני יצא לי פעם לראות, יש בתחנת המשטרה בסדרות, היה לפחות, לא יודע אם עכשיו, היה פעם מדפים עם ה... זבילים של הקסמים שהיו נופלים בסדרות. נכון. אני הלכתי פעם שם לראות, וראיתי שעל חלק מהזבילים, מהצינורות האלה, זה מאוד פרימיטיבי, זה איך נזכרתי עכשיו שאמרתם לגבי הלייזר למה שיש להם, אבל על הזבילים יש מילה בערבית. נכון. ושאלתי מישהו, מה רשום שם? הייתי בטוח שהם כאילו, הם כותבים שם איזה דש, לפני שהם שולחים לסדרות, הם כותבים איזה מילה. שבתי, מה תהיה המילה? המילה תהיה, אני לא יודע, סדרות, לא, המילה היא אלקוצק, ירושלים. זאת אומרת שהזאתים שולחים טיל לסדרות, לא מעניין אותם סדרות, מעניין אותם ירושלים. צריך להבין, אנחנו נמצאים פה עכשיו אוטוטו שבוע לפני יום ירושלים. גם המערכה לפני, נכון, לפני שנתיים גם פרצה סביב יום ירושלים. הזכרנו לפני כן, לפני שראית הרב חגי, הזכרנו את דברי הזוהר שאומר שכל המלחמה פלישמל זה על ירושלים. אז בפועל אנחנו רואים את זה, הם יודעים את זה, וככל שאנחנו עם ישראל יותר יבין שזה מלחמה על ירושלים, זה גם יאפשר עוד יותר לנצח ולרדוף אויבינו ולהשיגם ולא לשוב עד קלותם. אתה יודע, הרב חגי, שאלתי אתמול את הילדים, אולי אמרו לך כבר תשובות, אני לא יודע, שאלתי אותם כמה פעמים כתוב לא לפחד בספר דברים. לא לירא, לא לפחד, לא תיראו. המילה לא לפחד, כמה פעמים כתוב, וכמה פעמים כתוב שהשם מחזק את עם ישראל. מה? אני לא מגלה את התשובה. אני שאל את המאזינים. מאזינים בבית. נא לפתוח ספר דברים. פרויקט השוט. לא פרק תשוט, אל תתן להם עבודה קלה. תנאים לחפש, להתחיל לדפדף. זה לא הרבה זמן, זה עבודה. אבל תנו לידים מבחן. כמה פעמים כתוב, לא לירא, לא לפחד, לא לחשוש. אל תחת. אל תחת. וכמה פעמים כתוב, חזק ואמץ, בספר דברים. המספר מעניין. זה רק בספר דברים או בכלל, בכל אותו? אתה רוצה לתת לידים שלך משימה שיעמדו בה, לא? תן להם לחפש בכל התנ"ך. תן למבוגרים שיחפשו בפרויקטים, אבל בוא תן לילדים לעבור על זה דפדף, זה לא עבודה קשה מדי. כמה פעמים כתוב? כך כל ילד תן לו שתי פרשיות. כן, גם אפשר ככה. וזה מאוד חשוב, כיוון שכשאנחנו לא מפחדים, אז אנחנו זוכים שהקדוש ברוך הוא איתנו. יש פסוק אומר, פחדו בציון חטאים. הפחד הוא חטא. אנשים חושבים, מה אומרת, ומי שיגיד לך,
ואם לחשך אדם, אשרי אדם מפחד תמיד, מישהו יגיד לך, רגע, יש פסוק כזה, אשרי אדם, תגיד לו, ההוא בדברי תורה כתיב. זאת אומרת, כשאתה לומד תורה, תבדוק פעמיים, תהיה זהיר כפל כפליים, שלא תוציא דבר הלכה מוטעה מפיך. אבל כשאתה עומד מול אומות העולם, להפך, הפחד הוא איסור. ממש חטא. כן? התורה מאוד מזהירה. שאדם שמפחד הוא פן יגרום גם לאחים שלו לפחד. שלא ישבור את רוחם. יש מצווה מיוחדת שהתורה חוזרת אליה כל כך הרבה פעמים. אז יש לימוד כזה, שחכמים לקרוא סופרים, נכון? למה נקרוא סופרים? כי יש סופרים כל דבר שבתורה. אז אם התורה כל כך הרבה פעמים תורחת לומר לנו, להזהיר אותנו מהפחד, שולחים את הכהן הגדול, שיזהיר את עם ישראל מהפחד, גם את העם שנמצא בחזית, וגם את העם שנמצא בבית, דואגים שלא יהיה מישהו שיפחיד אנשים אחרים, כי אפשר, זה דבר מדבק, זה ויראלי כזה. ומצד שני, הגבורה גם מדבקת. כשרואים גבורה של אנשים, זה מדבקת. אז כי אנשים רוצים גבורה. בדיוק. אז נא, לכל הילדים, נא לספור כמה פעמים כתוב לא לפחד בספר דברים, את התשובה לשלוח. בסגנונות שונים. בסגנונות שונים. כמה פעמים כתוב לא לפחד, כמה פעמים כתוב חזק ואמץ, את התשובה נא לשלוח למספר שאני מזכירה. 0584-5252-02. שורה אחת, לא צריך יותר. אוקיי. בוא נראה מי צודק. בוא נראה, מה זה מי צודק? מי יפגע, יאללה. יפה מאוד. וגם, לכתוב גם, שכתובו גם את המקומות, לא רק מספר. פרק א', פסוק זה, פרק ב', פרק... כן, נראה לי שאת זה הם ישמרו אצלהם, ומי ש... ידעת המספר הנכון. ידעת המספר הנדויק, אנחנו... טוב. ייצור איתו כמה... אז נכתוב שתי מספרים. ונזכיר אותו בתוכנית שלנו. מספר אחד, כמה פעמים לא לפחד, מספר פני, כמה פעמים כתוב, חזק ואמץ. יפה. במילים שונות. יפה. והרב, מספר הטלפון שוב, 058-4-4-5-2-5-2-5-2-5-2-0-2. בסדר גמור. רב חגי לונדין, חיבוק ענק לכל תושבי שדרות. תודה, כבוד הרבנים, בעזרת השם, נעלה ונצליח כל עם ישראל. אמן ואמן. שכוח גדול, גדול, גדול. מיכאל, שכוח על הדרך היצירתית למות האתגרים הטכנולוגיים שהצלחת להיות הרב חגי. מודים לך מאוד כל תושבי מדינת ישראל. כן, וואו. האמת היא שצריך גם להגיד לרב חגי תודה. על כל הסרטונים שהוא מוציא ועל כל דברי תורה שהוא מביא וכדומה. כן, ברוך השם, מעורר השראה בעם ישראל. הרב, כן. אם אדם שואל את הרב אם ללכת לסדרות לשבת, אני מתלבט עם אשתי, אני לא יודע, אנחנו רוצים להיות בסדרות בשבת, אני אראה אם אנחנו יכולים מבחינת חברות אחרות, אבל זה המשימה. מה השאלה? פשיטה. כן, לנסוע? כן. לא צריך לפחד? לא. אם משה רבנו אומר לנו לא לפחד, אז מה נגיד? אתה יודע, שלוש בספר יהושע, שאמרנו, זה לא חלק מהשאלות, כן? אבל בפרק הראשון כתוב שהקדוש ברוך הוא מחזק את יהושע שלוש פעמים. רק חזק ואמץ. אז זה מתחיל בחזק ואמץ, אחר כך הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אחר כך כמו שאמרת. רק חזק ואמץ. רק חזק ואמץ. אז חכמים אמרו על זה, אין מחזקים. את המחוזקים. אין עליהם מחוזקים. רק מי שחזק. כן, אפשר לחזק אותו. כן, מי שמסוגל להגיד לשמש, דום. תעמוד דום, אל תזוז. נכון? לכן גם יהושע כתוב שהוא לוסף את כל העם ודורך על צוואר המלאכים הארורים האלה ואומר להם תראו ככה צריך לעשות, הוא נוטע בהם אומץ וגבורה
ולא פחדנות או זה מוסריות מזויפת. יש כאלה שחושבים שלהיות מוסריים זה לתת את ה... להיות מרגל. לא לתת את הלכה השנייה, זה לפתוח את הצוואר לשחיטה, לא שלך, של אחרים כמובן. ברור. הם עומדים בתל אביב ומכירים את הצוואר של תושבי סדרות לשחיטה. אהב ראת האידיוטים האלה שהפגינו אתמול בתל אביב? כן, כן, על זה אני מדבר. עליהם. שהם מוסרים. הייתי בהלם. כן. אולי קיבלו, תגיד לזכותם שבטח קיבלו כסף מאיזה, או ש... גם קיבלת כסף, מה אתה... תדפוק פטיש בראש של אמא שלך כי קיבלת כסף? יש כאלה שעשו את זה. מי שמעוות את, את אמות המסר הבסיסיות, הוא... אתה יודע, היו עוד אנטישמים יהודים בגרמניה שהצדיקו אותה. הייתה יהודייה אחת שהמציאה את ה... את ה... את הלסביות בצורה כל כך נוראה. יהודייה שהייתה בצרפת שהיא הציעה לתת פרס נובל להיטלר. פרס נובל? למה? פרס נובל לרצח? לא, לשלום. אה, לשלום. לפני מלחמת העולם השנייה, אחרי ליל הבדולח, אחרי ההשתוללות של הפלוגות אס-אס הנאצים, כן, היא נתנה, הציעה פרס נובל לשלום, לשלום, להיטלר. באמת? מה, אתה לא מכיר את זה? לא. אז הנה, תכיר עכשיו. לא. כן, היא הייתה אושיית תרבות בצרפת, כולם עלו עליה לרגל, היא גם הציעה לה, היא תרגמה את המאמרים של אחד הגנרלים בצרפת, שהיה עוין יהודים, פטן קראו לו? לא פטן. היא תרגמה אותם לניו יורק טיימס, לניו יורק טיימס. נו. של... וישי, היה צרפת של וישי, נכון? נכון. את המאמרים האלה היא תרגמה לפרסם. רצתה לתת פרס נובל לשלום למח שמו וזכרו. לא יומן. יש מוסר כל כך, כל כך עקום הרב. שאתה אומר לעצמך, תקשיב, אני, אתה לא מסוגל לקלוט מאיפה זה מגיע. כן. פשוט לא... הרב... מה אנחנו אומרים ל... התקשו אליי החברים שלי מארצות הברית, והם אמרו, מה אנחנו יכולים לעשות ברחבי העולם כדי לחזק את עם ישראל? כן. אמרתם חבר'ה, דבר ראשון, אין ספק, תפילות. תפילות לא משנה מאיפה זה מגיע בכל רחבי העולם. אבל בית... הם אמרו לי, תשמע, ואולי כדאי, לא יודע מה, לעזור לתושבי סדרות, לצאת מסדרות, לצאת לא יודע מה, לצפון, לזה. והתלבטתי מאוד בשאלה הזאת. מה הרב אומר? זה נכון להציע? הרי בזמנו היה את גיא דמק, הרב זוכר? כן. שהוציא את כל תושבי סדרות לאלת. אני חושב... מי שרוצה באמת לעזור, להקים עוד שכונה בסדרות. זה עצה אדירה. זה לא... עוד בית כנסת, עוד מקווה, כן, עוד ישיבה. כן, כן. עוד בתים. כן. דיברת על פרס נובל לשלום, זאת האישה שהציעה לתת להיטלר פרס נובל לשלום. גרטרוד סטיין. כן. את הסופרת יהודיה אמריקאית שחיה רוב חיה בפריז, ונמנתה עם מובילי המודרניזם בספרות ובאומנות. וואה. היא כתבה לכולה. המזל הוא שהשוודים זרקו את המכתב שלהם לפח ישר, ולא... הם יהודים, זה לא יומן. איך זה תמיד... זה לא יומן. נפטרה בגיל 72. כן. צ'יה. אוי, נולדה בפנסילבניה. כן. נו, אז איך זה קורה, רב? כן.
אנשים שמאבדים את ה... נו, אבל איך? איך אתה מאבד כל כך? הרי מסתום ההורים שלה היו חצי נורמליים. מה? מסתום ההורים שלה היו חצי נורמליים, לא? כן. ברגע שנוטשים, כשיהודים נוטשים את היהדות, הם מסוגלים להגיע למצב מטורף. יש את ה... יהודי שגר בגרמניה, וכתב את ה... את ההסבר למה הוא שונא את עצמו, הוא רוצה לרצוח את עצמו כדי לנקות את העולם העוד יהודי. וכל היועצים של סטלין? כן, גם הם. גם יהודים. המסקנה שצריכים להתחזק, להתחזק, להתחבר במקורות, ליהדות, לתורה, כן, ללמוד דף יומי. זה הדרך. זה כיף. זה מה צריך לעשות. שניים מקרב אחרי תרגום, חוק לישראל. תתחבר לשורשים שלך, תתחבר לשורשים, אתה מתחבר לחיים, אתה מתחבר לחיים, אתה מתחבר לשכל הישר. כן. זה המציאות. תעשו מנוי לסרטון היומי של הרב שמואל. עוד לא ראיתי אותו היום. זה לא של הרב שמואל. של עם ישראל, שהרב שמואל... אני הדובר, אני המיקרופון. מדבר, וצדיקים אחרים מקליטים. איך קוראים לצדיק הזה בצפת שמקליטים מסרו את הרב כל בוקר? רפי. רפי. רפי קניתי. איזה יהודי מתוק זה. אבל אני אקומר לך, זה לא, זה דבר תורה. הבוקר אמרתי את הזוהר שאמרנו מקודם, אמרתי אותו הבוקר בדבר תורה. אז זה דברים שאמר רבי שמעון בר יוחאי, שאמרו בוצינה קדישה, אמרו גדולי הצדיקים. אני הדובר. אני שמח להיות בתפקיד היקר הזה. אנחנו משתדלים להביא, להביא את הדברים נקיים כמות שהם. כן. הרב, אי אפשר להזכיר פה את רשבי, בשבוע של רשבי, ולא לשאול את הרב דקה שרישומים שמה שהיה השנה במירון. זה לא דקה, זה האור שאתה מקבל ברשבי, לא עוזב אותך. אתה מבין, אני אספר לך שחשתי שם הלילה שלם, כן? התחלנו שבני עקיבא, שהיא ישיבת בני עקיבא שם. כן, כן. אלפים, אלפים, אלפים היו שם. אלפים של גברים, של נשים, מלא. וזה חלק קטן מכל מה שהיה בהר. אתה מגיע הבוקר אחרי ותיקין, אתה אומר, מה אני אעשה עכשיו, אחזור הביתה? איך אפשר לעזוב פה? אי אפשר. אי אפשר. זה אור עצום, שברוך השם עבר בשלום השנה, וזה ימשיך לכל השנה כולה. מחיל אל חיל, בעזר השם יתברך, נזכה ונחיה ונראה. ומהאור הזה אנחנו חיים. אנחנו ממש הרגשנו, הרי באותה שעה שאנחנו היינו שם, באותה שעה חיסלו את המנובלים בעזה. Mm-hmm. זה כתוב לרבי שמעון, וחרב הוצאת מתארה, שלפת נגד צורריה. אבל זה... עשית את דשמיה, כי ל"ג בעומר זה יום מבורך לעם ישראל. בטח, זה יום של שרפות. שרפה של תומה. בטח, בטח, בטח. זה יום של... אתה מכיר את הסיפור על הרב אליהו? אני לא יודע אם יש לנו זמן עד סוף השידור, אני אגיד לך אותו במהירות הבזק. סיפרתי את עצמו לילדים. היה מעשה, הרב כל שנה היה הולך בל"ג בעומר למירון. כל שנה. ולילה אחת, הוא יוצא מהבית, בבוקר אחד הוא יוצא מהבית, הוא הולך בדרך, אומרת לו, הרבנית, אתה נוסע למירון? אמר לו, לא. איפה אתה נוסע? זה היה ערב לחמת ששת הימים. אז החיילים היו פרוסים על קו הגבול בדרום. ואני נוסע לדרום. אני אומר לו, למה? ואני אגיד לך, בלילה בא אליי רבי שמעון בחלום, ואמר לי, כל שנה אתה בא אליי ל"ג בעומר להילולה, אני השנה לא נמצא במירון. אני השנה נמצא עם החיילים בדרום. אתה רוצה לפגוש אותי? בוא לדרום. אז הרב עולה לאוטו, הוא היה נהג, סע דרומה. אבל לא, מירון זה בצפון. אבל לא, רשבי נמצא בדרום. אם השם הולך ותלך בקרב מחניך, אז גם כל הצדיקים איתו. ורבי שמעון נמצא עם הלוחמים. נמצא עם תושבי שדרות. נמצא עם כל אלה שנמצאים בקו הגבול. עם הטייסים שלנו. עם הטייסים שלנו. ועם צוותי הקרקע שלנו. עם מוע נוחי בצרה. שם ישמור אותם. עם אלה ששמים את הטילים על המטוס, עם אלה ששמים את החגורה לטייס. כן. שם יהיה בעזרם, אמן ואמן.
אמן ואמן. אנחנו נגיד תודה ענקית למיכאל אנקרמן שהיה איתנו פה היום, שכח גדול ומזל טוב. כאן אבי ברמון מסיים אתכם את השידור של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בהר בחוקותיי תשפ"ג. נזכיר לכל המאזינים שאנחנו נהיה פה מחר בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי, מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הרשל"ה צפת, לשאלות ותשובות למאזינים, תוכנית חיים כהלכה. עד כאן, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל.